שיחס מתוך חי הסבא דף שם סמכי סבא יש לי חדשות מה עשיתי עם אלון אלון תקיעת כף מה כן שאנחנו לומדים כל יום עמוד אחד בקיצור עד שאנחנו גומרים אותו בקיצור שולחן ארוך נו הלוואי לבנו הקדוש ואנחנו צריכים להיות לבן הקדוש ואנחנו צריכים להיות בקיא בקיצור של חנוך כמו כל דיבור שם כל דין יהיה לנו בעל פה לבן הקדוש ואנחנו צריכים להיות בקיא בקיצור של חנוך כמו כל דיבור שם כל דין יהיה לנו בעל פה טוב התחלנו עכשיו הלוואי עשינו תקיעת כף גמרנו גם כן צריכים לעמוד חסות לילה תיתן איתו גם כן תקיעת כף על חצות שכולם כל צפת יגידו מה איזה ברסלבים, מה, ברסלבים כאלה? לא ראינו, הם עומדים מחצות, לומדים שולחן ערוך, זה עוצר לבן הקדוש. שנייה בקי, הוא אמר בכל יום, שלא לומדים שולחן ערוך, איזה סעיף על קופנים, איזה סעיף, בכל יום ויום. איזה סעיף על קופנים, איזה סעיף, בכל יום ויום, זה חסר. זה חסר איזה סעיף או סימן בשולחן ערוך, זה סקולת הנפש. צריכת הנפש, זהו רצה שנהיה בקיא בכל הטורים ובכל השולחן ערוך. שנהיה בקיא בעל פה, זה עבוד את השם, זה מסור את נפשם על זה. אצל רבנו היו גדולי אוילו, לא סתם אנשים, בעלי מקובלים, ויודו היה בעל מופת גדול. הוא היה בעל מקובל גדול, צדיק וקדוש, אבל הוא, רבן הקדוש אמר לו שידבר עם העבר, העברים, הוא היה מתלונן אצל רבנו שהגוף שלו הוא גוף כזה שאינו יודע מה לעשות איתו, כן, אז הוא אמר לו, תדבר עם הגוף, תראה לו, עם הגוף תראה מה שיהיה מזה, תדבר עם הגוף ותראה מה שיהיה מזה, אני הייתה ככה, זה אצל רבנו, הוא לוקח את הכי גרוע והכי פשוט, הוא לא יודע כלום כמו בהמה, אבל אני צריך אותך, כן, אני רוצה בהמה, אני צריך אותך, הוא נותן לי מחלים כאלה, נתן לי מחלים כאלה שחשבתי חס ושלום, מי יודע מה יהיה נעשה ממני? אני אשתגע. נתן לי מחלים כאלה שחשבתי חס ושלום, מי יודע מה יהיה נעשה ממני? אני אשתגע, בלי אבא ואמא, בלי משפחה, בלי כלום. כולם היו, ואני הייתי יחיד עם רבי ישראל. רבי ישראל לא היה מצחק מכולם. הוא היה קם בחצות לילה. אף אחד לא ידע, והוא היה... עבד השם בסתר, גם ממני. את לפעמים קצת צריכיתי לראות. לא הכל. כשהגיע הזמן להתפלל, היה מוכרח להפסיק. לעשות הפסקה. כן, הרי הגיע הזמן התפילה, אז היה צריך להפסיק. בתפילת חצות, הוא מסר את נפשו להפסיק. צריכים להתפלל. הוא היה לו כל כך דיבורים לדבר עם השם יתברך עד שלא הספיק לו הוא היה צריך לדבר בחיות ובבחיות כאלה, בגלגועים כאלה שהעולם לא יודעים מה שזה, טוב כמה חצות עשיתי איתו תקיעת כף, כן? נו, עכשיו אני הולך לישון אתה הולך לישון? קודם כל תלך לישון תגיד לו שאהיה אותך נראה זה החילו לשם עלינו, מה זה? הם עשו דפוס כזה ולא קמים חצות? זה החילו לשם עלינו, מה זה? הם עשו דפוס כזה ולא קמים חצות? כן, מה זה? בלי חצות זה ברסלב? להיכנס לגן עדן לתוך התפילה בלי חצות? מה זה? בלי חצות זה ברסלב? להיכנס לגן עדן לתוך התפילה בלי חצות? איזה תפילה זה? בלי חצות? אוי, חצות של רבי ישראל, אוי, חצות של אנשי רבנו.
חצות כזה, מי יש לו? מי יש לו? איזה ניצוץ מזה? שירגיש מה זה חצות? מה זה חצות? זה כל היהדות, כל התורה וכל האמונה, כל המסירת נפש, חצות. רבן הקדוש נתן את זה. אנשי כנסת הגדולה נתנו לנו שלושה תפילות ביום, שחרית, מנחה וערבית. והרבנו הוסיף תפילה חצות. תיקון רחל ותיקון לאה, חצות, אוי ומה, שאינני יודע באיזה זכות זכיתי לזה. אבל עברתי מקומות כאלה שחס ושלום היה חיי, לא רציתי לחיות. חיים כאלה, מה שסבלתי, שפלות כזה, בזיונות כאלה וצרות כאלו. עכשיו אני רואה למפרע שזה כל הטוב. הכל, אין טוב בזה. חצות, מילה אחת, חצות. מי היינו זוכים לזה? היינו מעוררים את כל צפת. זה היה מעורר, זה היה מביא את העוררות בכל העולם. בכל הסביבה, בכל, כן. זה לא עושה סתם, זה עושה המסירת נפש שיש עם זה, והמסירת נפש שלנו. המסירת נפש שיש עם זה, המסירת נפש שלנו. הבן הקודש אמר חצות, תפילה הרביעית זה החצות. תפילה הרביעית זה החצות. בעצם זה העולם, חצות. בעצם זה העולם, חצות זה בשביל גדול העולם. מה, אנשים פשוטים חצות? מה, מי אתה? מה זה? חצות זה בשבילך? רבן הקדוש בא ונתן לכל אחד מאיתנו חצות, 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 מה שזה. זה הפך מן העולם. מה זה? חצות? זה רק מהמשוגעים, הברסלבים. זה רק המשוגעים. מה זה? חצות? זה רק המשוגעים. הברסלבים, מה זה? זה זמן הכי מובחר של השינה, מה זה? מה הוא רוצה? מה הם רוצים? הם משוגעים. הם קמים בחצות והולכים לשדות, שדה, שם יש חיות טובות, נחשים ועקרבים וערבים ומזיקים. רבן הקדוש אמר, אם היה לו בן יחיד, ככה בזה הלשון, הייתי שולח אותו להתמודד, כן? שדה. מה רע בשדה? בשדה? מה רע בשדה? מה בחדר? מה רע בשדה? מה בחדר לא טוב? בחדר גם כן טוב, אבל בשדה זה יותר טוב. בשדה לא יודעים, כן? לא יודע אף אחד. הוא בא בבוקר ולא יודעים מה שהוא עשה בחצות, חצי לילה, חצות. יש כזה חצות, חצות לילה. והיינו מתפללים בהתעוררות כזה. יש כזה חצות, חצות לילה. והיינו מתפללים בהתעוררות כזה שהיה מעורר את כל העולם. כשאנחנו נותנים את כל חיותנו להשם יתברך, חצות. מה זה חצות? חצות זה זמן שינה. אנחנו צריכים לישון, מה זה? זמן השינה הזה. עיקר זמן השינה, אחר חצות, מה זה? צפת לא יודעים, אולי ידעו אחר כך, כשאנחנו נקום בחצות לילה ולא ניתן להם לישון. ולא ניתן להם לישון. אנחנו נצעק בשדה, אז הם ישמעו, מה זה? מי זה שם? משוגעים? כן, בחצות הורגים כל המזיקים. התפילה של חצות, מה? בחצות הורגים כל המזיקים. התפילה של חצות, מה? התחינות והתפילות של חצות. פסוקים כאלה, אויבי, שהם מעוררים את הלב בבוקר, כשמתחילים להתפלל, מתפללים כולם, כל תפילה מיוחדת. מתפללים כולם, כל תפילה מיוחדת. יש בעולם החצות. הוא עושה תפילות כאלה, הוא היה קם בחצות והיה הולך למקווה בצפת קר מאוד. אתה יודע, בחורף ובלילה. חצות לילה ובקור, כן, הוא הלך למקווה קרה, למקווה בלי נר. והיה חושך כזה, שהיה יכולים למות בסוף מן החושך. הוא הלך ככה במקווה, ולמקווה הלך בין הגשמים, בין המים, בין הרוחות. הלך מחוץ לעיר, נונו. כל צפת היה ישן כל צפת, רק אחד, ברסלב. הוא היה ער, ומי ידע? מי ידע את הבחיות שלו, את הגעגועים שלו, את התפילות שלו, של חצות לילה, הוא בא לחורבן. החורבן בית המקדש, וחורבן בית המקדש שלנו, הלב, והרגליים, הכל, כל הגוף, בשביל כל מה?
שבשביל זה, כן, בטעם בתפילת חצות, עם השם יתברך, מה יהיה מאיתנו? תפילות של חצות לילה, התעוררות כזה, התעוררות כזה שאין בו עולם כל התפילה שלו. אין, איזה מין עבודה זה? זה עבודה, עבודת השם כזה שאין בו עולם. אף אחד לא יודע מה שרבי ישראל מסעת נפשו על חצות לילה. מה, הוא היה בסב אדם כמונו, הוא היה קשה לו לקום בחצות לילה וללכת לחוץ לעיר. אוי, הוא לקח סמטות וחז הנעליים כדי שהשכנים לא ישמעו שהוא הולך. הוא הלך עם הגביים ואף אחד לא שמע ולא ידע, לא בזמן שהוא הלך ולא כשחזר. צריכים להגיד להם הפתק. צריכים להגיד להם הפתק, איפה שאול? שאול יכתוב באנגלית שיגידו כל החיילים שהם הולכים ללחמה. יכתוב באנגלית שיגידו כל החיילים שהם הולכים ללחמה במקום סכנה. יש סכנה, יגידו רק ננח. אני לקחתי חייל במירון, אמרתי לו, איפה אתה משרת? הוא אמר, בלבנון. אמרתי לו, קח את הקמא, תשים עליך, קח פתק, תגיד ננח, אם יש איזה משהו, אם אתה יורה ברובה, רק ננח. כל מקום ננח, זה יציל אותך. שמח והלך, כן? סבא צוחק ושמח. ככה, עד שכולם השתגעו, לא אמרתי לו, לא כסף, רק תשים את הפתק. אתה במלחמה, יש איזה משהו בלבנון, מחבלים, זה יציל אותך וישמור עליך מכל הסכנות שאוהבות עליך, שיגיד בניגון, בשמחה. אמרתי לו, מתי שיש סכנות, לא יצא מהמוח שלך הננח, כן? סבא צוחק ושמח, הוא לקח גם קמא וגם פתק שלא ישכח. כל היום, עכשיו מדברים השינדלד, שהם רוצים בחירות, אולי יהיה איזה בחירות. שהם רוצים בחירות, אולי יהיה איזה בחירות. גם הם מדברים על ננח, הם שומעים שיש ננח, מה זה? הם שואלים, מה זה ננח? לייזר, אבל משהו בתודת אהון, זה לא. מה זה ננח? לאיזה, אבל משהו בתולדות אהרון. זה לא דבר טוב. אבל משהו בתולדות אהרון זה לא דבר טוב, לאיזה? אוי, כמה דיבורים דיברתי רבי ישראל, כל הדיבורים שלו היה, אולי אצליח להכניס בישראל בר, איזה דיבור, איזה אור של השם יתברך, איזה, אולי יהיה לו איזה טובה מזה, כן, ברוך השם הוא הצליח, ואני יושב פה במיטה ואני מדבר וספר מה שראיתי, עם מה שראיתי, פלאות כאלה, חצות. חצות לא רואים בכל העולם, כל הישיבה הייתה ער עד לפני חצות לילה, וחצות לילה הולכים לישון. שזר שאל מי זה היה משוגע שצועק ככה, הוא חשב, זה היה בזמן הפרעות, הוא חשב שרצחו מישהו. צעקות כאלה, זה לא רגיל, אני שומע כאלה צעקות. אמרו לו, זה ברסלבי. יו, אז הוא בא אליי שזר זה בישיבה, כן? לוקח איתו איזה בן אדם ידיד שהיה איתו, הוא לקח איתו, היה בזמן סכנה, בזמן שהיה פרעות, ערבים הרגו יהודים בטבריה, בצפת, היה זמן שלא היה אפשר להסתובב בחוץ, בגלל הפחד. וגם כל מי שהיה לו ידיים ורגליים, חטפו לצבא בלי להודות בבית, אז היה פחד משני הדברים, זה לפני מלחמת השחרור, זה לפני מלחמת השחרור. זה לפני מלחמת השחרור, לא. במלחמת השחרור. לא. במלחמת השחרור, בזמן שהאנגלים
נכנסו לארץ ישראל. טוב שי"ז, על כל פנים הוא בא עם אחד והוא הלך, הוא בא עם אחד והוא הלך. על כל פנים הוא בא... הוא בא עם אחד והוא הלך והוא נשאר לב... כל פעמים הוא בא עם אחד והוא הלך והוא נשאר לבד ואני הלכתי איתו עד הקומה השנייה הלכתי איתו הוא עבר דרך בשלום הוא עבר דרך בשלום אני הלכתי, חזרתי ברוך השם בשלום ולמדנו בלקוטי מוהר"ן אני זוכר איזה תורה זה היה אחרי שהאנגלים יצאו כן, האנגלים עשו את כל הצרות בארץ ישראל היה צרות מערבים, אוי ואיזה ניסים נפלאות שאני חי ואני יושב פה, מספר, מדבר עם רבי ישראל מחצות איזה עבודה עבדו, אנשי שלמנו, אנשי רבנו איזה עבודה הוא נתן להם עבודות, עבודות קשות, חצות, מי יכול לעמוד בזה? מה זה חצות? זמן לבכות? זמן לבכות? זמן השינה, כל העולם השני חזק הברסלבים רבנו הקודש בחר בעצמו בשבילנו הזמן הכי מובחר לישון והוא אמר והוא אמר לו תקום ותצא בחורף, ברוחות, והגשמים, בחוץ, בין העצים, שם תלך. איך הבת מלך היא ברכה? היא הלכה לישון, ובבוקר לא ידעו איפה היא. היא נבדה, המלך אמר, לא טוב, ייקח אותך. נו, והשני למלך הוא מסע את נפשו, והלך בשדות, ובמדבריות, חפש את הבת מלך. בשדות ובמדבריות, לחפש את הבת מלך, הבן הקדוש, מה שהוא עושה, לנו, חצות, תפילה רביעית זה חצות, יש שחרית, מנחה ערבית וחצות הוא רבנו. איך שרבי ישראל היה, הלך בלבושים פשוטים, והגוף היה עצמות ואור. הגוף לא היה מרוצה מלב ישראל, הגוף, הוא נתן לו לחם ותה, אוי, איי, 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 מה רצה רבנו מאיתנו? מדוע הוא נתן לנו חצות כל כך קשה? אוי, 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 וגם כלב ישראל היה עושה תניתים לחצות לילה עד חצות היום. היה מפלל חצות ותפילת שחרית, תיקון חצות ותפילת שחרית. ההתבודדות, כן, היה לי פחדים. אני הייתי... הולך בשדה להתבודד בלילה, היה לי פחדים, פעם ראיתי זאב, אתה ראית זאב? לא, אני ראיתי כמה פעמים. אני הלכתי להתבודד וראיתי זאב, זאב הוא כמו כלב, הוא כלב אבל הוא אז. הוא חזק. הוא כלב אבל הוא עז, הוא חזק. יותר מכלב, יותר גדול מן כלב, אבל גדול, יותר גדול מן כלב. מין כלב כזה הוא מסוכן, כן. גם הפנים שלו והעיניים שלו נופל פחד.
כן, גם הפנים שלו והעיניים שלו נופל פחד. כי מרגישים שהוא חיה רעה, שיכולה לאכול. אבל ברוך השם, אני ראיתי נס שהזאב הלך לדרכו, כן, לא עשה כלום. אבל ברוך השם, אני ראיתי נס שהזאב הלך לדרכו, כן, לא עשה כלום. מה עשיתם כשראיתם את הזאב? אני הסתכלתי עליו, הוא הסתכל עליי, הוא פחד ממני ואני פחדתי ממנו. הוא פחד ממני ואני פחדתי ממנו. אז אנחנו הסתכלנו אחד על השני, מה יהיה פה? אמרת לי שפעם יצאת מהשדה ופתאום בא לך ערבי עם נשק במירון, זה היה במירון, מחבל, מחבל. אבל היה לי נס מהשם נדבך, הוא היה יכול להרוג אותי ולא ידעו אפילו איפה אני. אבל היה נס שהמחבל היה מפחד. אולי יש יהודים הרבה שהם מחפשים המחבלים, הם הורגים. אז הוא עשה שתיקה והלך עם הנשק והלך לדרכו והלך עם הנשק והלך לדרכו. אני הלכתי בדרכי, אני נצרתי מהנשק. היה מחבל, הוא היה מפחד אם ייתן יריעה. הוא היה מפחד אם ייתן יריעה. הוא ראה אותך ואתה ראית אותו, כן? בוודאי, אני הלכתי מכאן לכאן. בוודאי, אני הלכתי מכאן לכאן. הוא הלך מכאן לכאן. והוא הלך מכאן לכאן. הוא הלך מכאן לכאן. הוא הלך מכאן לכאן. כן, והוא הולך, הלך עם נשק. הוא היה יכול להרוג אותי ברגע אחד. הוא היה מפחד אם ישמעו היהודים, אם ישמעו יריעה, אז יחפשו את המחבלים, יחפשו מחבלים. לקרב להשם יתברך באמת, אנחנו וזרענו ודורתנו וכל עם ישראל שנזכה לתשובה שלמה, לחזור לתורה, לחזור לאמונה, הכל יהיה בוודאי על ידי לחזור לתורה, לחזור לאמונה, והכל יהיה בוודאי על ידי רבינו, רבי נחמן. ככה הוא גילה, ננח, כן? ננח, נחמו, נחמו מיומן, כן? ככה גילה, ננח, כן? ננח, נחמו, נחמו מיומן, כן? כל דברי התורה, כל דברי התורה הם עצות ודרכים איך להיות יהודי. כל דברי התורה הם עצות ודרכים איך להיות יהודי. כמו שאמר רבינו זל באומן, הוא כבר היה גאון כזה, חכם כזה, צדיק כזה. הוא העיר בנו בכל דיבור שלו. הוא העיר בנו בכל דיבור שלו. כל התורה, איך להיות יהודי. כל התורה איך להיות יהודי, כל התורה היא איך להיות יהודי. רבינו זל היה לו התבודדות והתפלל לה שכל התורה היא איך להיות יהודי. רבינו זל היה לו התבודדות והתפלל לה שם יתברך ובחל לה שם יתברך. איך זוכים להיות יהודי? זה עיקר העבודה שלנו. הגויים הם חמורים, הם חמורים של, חמורים שלנו. הם צריכים לחוש כל העבודות, שיהיה לנו לחם לאכול. הוא היה מסתובב בביתו, איך זוכים להיות יהודי? איך? רואה, אני רואה בבית שהוא אחד שמסתובב בבית. אני רואה בבית שהוא אחד שהוא מסתובב בבית, הוא אצלו אור התורה, הלקוטי מורן, הלקוטי עצות, וכל הדיבורים של רבינו זל הם כולם אורות ודרכים ועצות איך להיות יהודי. רבינו זל בהתבודדות שלו הוא טען לשם יתברך, בואו נשאלו לו איך זוכים להיות יהודי, מה זה? עכשיו הזמן של הגאולה, כן, יבוא משיח ויהיה חכם אמיתי כזה שכל האפיקורסים, כל הכופרים קבלו ממנו התורה הקדושה, איך להיות, איך זוכים להיות יהודי. עכשיו זמן הגאולה, זמן ביאת המשיח, הוא יגלה את רבינו זל, את דברי רבינו, הוא ילמד אותנו דרכים, את דברי רבינו, הוא ילמד אותנו דרכים ועצות איך להיות יהודי, איך להיות איש קדוש, בלי תאוות. התאוות צריכים לחום ולקוברם, צריכים לחום ולקוברם. בשביל מה? בשביל מי זה?
הכל בשבילנו, להודיע לנו לכל העולם, להודיע לנו לכל העולם, לכל אחד ואחד בביתו, הוא שומע דיבורים של רבנו, הכל בשבילנו להודיע לנו לכל העולם, לכל אחד ואחד בביתו, הוא שומע דיבורים של רבנו זה מה שיש לנו, התורה של הכתב, והתורה שבעל פה הם כולם עצות, בגבורה וחוכמה, איך להיות יהודי, הם כולם עצות, בגבורה וחוכמה, איך להיות יהודי, הם כולם עצות וגבורה וחוכמה, איך להיות יהודי, איך זוכים להיות יהודי. יש כבר בעולם רב שמעון בר יוחאי, עכשיו יש לנו נחל נביאים וכחכמו, והוא לומד אותנו איך זוכים להיות יהודי. יש כבר בעולם רב שמעון בר יוחאי, עכשיו יש לנו נחל נביאים וכחכמו, והוא לומד אותנו איך זוכים להיות יהודי. אני לא רואה, יש אחד, הוא מסובב בבית והוא בכל פעם הוא שוכב עצמו על האחר, כן, תנוח. הוא חושב, העיקר חוכמה איך להיות יהודי, כמו שאמר רבנו זצ"ל, להשם יתברך, התבודדות. הוא חושב, העיקר חוכמה איך להיות יהודי, כמו שאמר רבנו זצ"ל, להשם יתברך, התבודדות, בונו של עולם, הטויב, הטויב, אבא יוקר, אבא רחמון, איך זוכים להיות יהודי? זה עיקר החיים, עיקר האור, יהודי, מה זה יהודי? התורה והמצוות. אני ראיתי את רבי ישרור שהוא היה כל כך מקושר לרבינו הקודש, ללקוטי מרן. מה הוא למד? לקוטי מרן, התורות של לקוטי מרן, שכולם הם אורות נפלאות. הם צריכים להיות יהודי. זה הגאולה, תורה והמצוות. הגיע זמן הגאולה. זה הגאולה, תורה והמצוות, עבודה. עבודה, לחם לאכול, הגויים הם חמורים שלנו, הם יעבדו, הם עובדים ואנחנו אוכלים. אני ראיתי בחדר אחד, מסתובב, מכאן לכאן, כן, בכל פעם הוא שוכב עצמו, הוא שוכב קצת, ואחר כך הוא קם עוד פעם, איך זוכים להיות יהודי? הוא הכי חכם. הוא הכי חכם, הוא גילה חכמה כזה שלא נתגלה. עדיין בעולם, הלקוטי מוהר"ן, לקוטי הלכות, לקוטי עצות, יש לנו הכל מוכן ומזומן, אוי ואיך יכולים לאכול ולישון. יש חכמות כאלו, יש חכמה כזה, איך זוכים, כל החכמה הוא איך זוכים להיות יהודי. התורה לומדת אותנו, אבל הגויים לא יודעים כלל, כמו חמורים, חמורים יודעים. חמור הוא עומד בסדר תמיד ואוכל. החמור הוא עומד בסדר תמיד ואוכל. אוכל תבן, הוא יש לו בעיה אחד, איך לוקחים תבן. הוא יש לו בעיה אחד, איך לוקחים תבן. רק כשכבר אין, אני צריך תבן. תיתן לי לאכול. והעבודה שלהם זה שמחישים לנו מן השדה כל פירות וכל דבר יקר בשביל הילדים, בשבילנו כל הפירות. תמרים, זיתים, שמן זית, הכל בשביל שיהיה לנו כוח וחוכמה ולב. איך זוכים להיות יהודי? רבנו הקדוש גילה מה יש לנו ליהודים. רבינו הקדוש גילה מה יש לנו ליהודים, מה יש, איזה עבודה יש להם. רק עבודת התורה והמצוות, פירות ואוכל. הגויים, הם צריכים לעבוד ולהכין לנו מה לאכול. הם משרתים שלנו, עבדים שלנו, איזה עבודה יש לנו ליהודים, איזה עבודה. רק עבודת התורה והמצוות. הגויים הם יעבדו ויכינו לנו הכל. ראינו בהמות שיש לו שכל. ראינו בהמות שיש לו שכל וחוכמה איך לעשות בית, איך להיות יהודי. רק קדושת התורה והמצווה זה עיקר החיים, החוכמה, החי. מה יש לנו לעשות? רק התורה והמצוות, זהו עבודה שלנו. אני איש זקן, אני ראיתי איך רבנים גדולים שהם היה להם מוח ולב, אבל לא היה להם היסוד התורה, לבן הקדוש הוא העיקר, העיקר והיסוד של התורה ושל הכל. עיקר התורה והמצוות הוא רבנו רב נחמן,
נאנח, נחמו, נחמון ימון. הוא כל החיות שלנו, התורה והמצוות. אנחנו נותנים תרומות ומסעות והחיטים שהגויים מכינים לנו. אנחנו נותנים תרומות ומסעות והחיטים שהגויים מכינים לנו. אנחנו עושים מצוות, אנחנו נותנים תרומות ומסעות והחיטים שהגויים מכינים לנו. אנחנו עושים מצוות, נותנים תרומות ומסעות לכל התורה. אנחנו עושים מצוות, נותנים תרומות ומסעות לכל התורה, כל מצוות התורה. אנחנו עושים מצוות, נותנים תרומות ומסעות לכל התורה, כל מצוות התורה. פסח וסוכות ושלוש רגלים, מקטור המצוות. בשביל זה אנחנו חיים. זה עיקר החוכמה, זה עיקר החיות. ולא זה, ולא התורה והמצוות, אין כלום. יש רק בהמות והבהמות. הבהמות, יש עוד. יש רק בהמות, והבהמות יש עוד, הבהמות של ארבע רגליים, יש להם בהמות על שתי רגליים גם כן. הכין לנו הכל. רבינו הקדוש הוא אמר, אני ונוסון משחקים בכל העולם. אני ונוסון משחקים בכל העולם. זה אמר רבינו, הם משחקים בכל העולם. יש כבר לקוטי מרן ולקוטי הלכות, ועיצות, איך להיות יהודי. לקוטי הלכות, והגבורה בחצות. התבודדות מחוץ לעירו, שם מוצאים כל העבדות והחסרונות ודיבורים ששולחים לו מן השמיים. שם מוצאים כל העבדות והחסרונות ודיבורים ששולחים לו מן השמיים. שם מוצאים כל העבדות. בבורדות מחוץ לעירו, שם מוצאים כל העבדות והחסרונות בדיבורים ששולחים לו מן השמיים. אני צריך להבין את זה. אני סבלתי הרבה ולא עזבתי. וסבלתי הכל, ואני ראיתי שזה הדיבורים של הלקוטי הלכות, הם דיבורים כאלה שמכניסים בלב אדם התכלית האמיתי. ראיתי, אני רציתי גם כן לקום, אבל לא קמתי, לא יכולתי. אבל הוא קם בגבגורים כאלה, לשם יתברך, הוא השאיר את החדר. במיטה והלך להתבודד, זה תמיד קשה, בקיץ, בחורף, תמיד קשה. יש גשמים, יש קרירות, אצלו לא היה שייך כזה. הוא היה גיבור כזה, הוא התגבר על הגוף. החיה אותו. איך אפשר לישון? לישון? זה היה ההתבודדות של רבנו, של הארי הקודש, של תמיד הקדושים. חצות, תנחצות, שער ציון, יש שערים. ושער תנחצות, זה קשה מאוד, כל יום. אני כשמגיע חצות, אז הגוף עייף, הוא רוצה לישון. איך היה עומד עם חצות? היה לו מין התבודדות, שהוא היה לו טענות להשם יתברך, שיעזור לו, שהעיר כבר, האור של רבינו בעולם, שזה העיקר והיסוד, של כל, שזה העיקר. שזה העיקר והיסוד, שזה העיקר והיסוד. של כל עבודת השם, של הכל, הוא קם, חצות לילה והלך לחוץ לעיר. הוא השאיר את המיטב עם כל העולם, כמו נפטר. והלך לחוץ לעיר, טענות כאלה, בחיות כאלה, געגועים כאלה. לא שומעים, לא נשמע בעולם, זה רק רבינו הקודש, לקוטי תפילות, לקוטי מרן, מה שזה מאיר באדם, או כזה שהוא לא בורח מבסדר. אור כזה שהוא לא בורח מבסדר, לסדר את הסדר. אור כזה שהוא לא בורח מבסדר, לסדר את הסדר. זה כוח כזה. הוא העיקר העבודה שלו, הגגועים שהשם יתברך ירחם עליי. דבר כזה, לא רואים בכל העולם, גגועים כאלה, לב כזה. איך הוא בעולם הזה? איך הוא חי? ישיבה? מה זה ישיבה? למדנים? מה זה ישיבה? למדנים שהם למדו בלילה? למדנים שהם למדו בלילה? למדנים שהם למדו בלילה? Bye.
אבל דבר כזה שהוא העיר בלב העניין של חצות, עניין ההתבודדות, התבודדות, זה סוד גדול, העניין של חצות, עניין התבודדות, כל דיבור, היה מין התבודדות להשם יתברך שירחם עליו, זה לא מה, זה לא יכולים לקבל, רק אצל רבינו, לב כזה וטענות כאלה, אין, זה סתום, למה כל העולם? העולם לא יודעים, מה זה תפילה, מה זה חסות? בלי רבינו כמו יתום, חסה לו העיקר, אוי אוי ווי, אוי ווי, הגוף רוצה לישון, הוא רוצה לחזור לישון במיטה, אבל הוא היה חייל טוב, הוא, זה כוח גדול כזה, איך אפשר לא להגיד תמחצות, לא להגיד תמחצות, מין התבודדות כזה, שרחמונות כזה, אין בעולם, לא יודעים מזה כלל, לב כזה, תענות כאלה, מחיות כאלה, גגועים כאלה, לא ידוע, ולא, זה סוד גדול, וכל העולם, ורבן הקדוש, עד שכנסת הגדולה תקנו שלושה תפילות, והוא תיקן עוד תפילה, תמחצות, זה רבן הקדוש, הרי הקדוש גילה את זה, גילה את זה, ורבן הקדוש נתן את זה לכל העולם, חצות, צא מהמיטה, צא מן הבית, צא מן המיטה, צא מן הבית, היה גגועים כאלה לשמוע קול כזה, קול של גגועים כאלה, מחיות כאלה, דבקות כזה, אני רוצה לישון, איפה אני, רבונו של עולם, יש דבר כזה ואני יושן, איך באים לזה, איך הנלוכים זה, איך באים לזה, איך הנלוכים זה, אנחנו נובע מכוח חכמה, אנחנו נובע מכוח חכמה, אנחנו נווה בכל חכמה, רבן הקדוש גילה, הסוד של רבי שמעון בר יוחאי, בפוסק עיר וקדיש, מן שמאי אנוכיס. עיר וקדיש, מן שמאי אנוכיס. זה לא שתה ושמעון ועומר, ועכשיו יש נחל נווה בכל חכמה. יש נחל נווה בכל חכמו, שאפילו רבי שמעון מקבל ממנו, שאפילו רבי שמעון מקבל ממנו. דף שין עין דלת.